שולי, שבלולי, כתבה ריקי זקן. שולי שבלולי יושב על חצב, מבשר בואו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה אפו צונחת, ומשמחת, ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר, את הסתיו הוא מבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה, הוא מזמין כל מי שבא. גם ענן אורח טיפות דקיקות שלח, ומשמח, ומשמח. שולי שבלולי בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה מתופפת בקצב אחר, שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר.